אם אתה חושב תמתין, תתרכז, תמתין. אם בן אדם חושב שהבעיה היא בגלל שהוא לא אוכל, אז הוא אומר, אוקיי, אז אם אני אוכל, לא תהיה לי בעיה. אבל אם בן אדם יודע, הבעיה היא לא בגלל שאני לא אוכל, הבעיה היא בגלל שאני לא רוצה את זה שאני רעב. ואם הוא מבין שהבעיה היא לא בגלל שאני לא רוצה את זה שאני רעב, זה בגלל שאני פשוט לא רוצה. ומחויב שאני תמיד לא ארצה. אז מה זה משנה? מה זה משנה איך אני לא רוצה? נגיד שאומרים למישהו, תקשיב, אתה בכל מקרה תחטוף סתירה, מה אכפת לך מצד? טוב, מפה אתה חטוף משם, אתה חטוף משם, זה לא משנה. אבל עדיין הוא לא רוצה את הסתירות האלה. אה? לא, זהו, הוא לא רוצה את הסתירות האלה. השאלה היא מה קורה אם בן אדם אומר, תראה, אני כבר הבנתי שתמיד אני אקבל סתירות, אני כבר שלם מזה, עכשיו רק משנה לי מאיזה צד. מה אכפת לך מאיזה צד? הרי כל הבעיה היא בזה שאתה לא רוצה לקבל מכה, אז מה אכפת לך מאיזה צד אתה מקבל מכה? כבר השלמתי, זה שאתה תמיד יקבל מכות. אני רוצה להמשיך שנייה. אני רוצה להמשיך לכיוון יותר פנימי. זה לא משנה. זה אולי משנה, אני רוצה להמשיך יותר פנימה. הנושא הוא פשוט. בוא נניח שבן אדם מבין שתמיד יהיה לו רצון. גם זה לא עוזר לבן אדם להרגיש טוב מזה שיש לו רצונות. בצורות שונות. למה? אתם מבינים מה אני שואל? נגיד שבן אדם מבין, מחויב המציאות... מחויב המציאות שתמיד יהיה לי רצון, אף על פי כן הוא לא באמת לא אכפת לו מזה שיש לו רצון. למה? כי הוא לא רוצה את זה שיש לו. אבל איך הוא יכול לא לרצות את זה? אם הוא מבין שמחויב שתמיד יהיה לו רצון. אבל זה הרצון, מחויב שיהיה לו רצון, אחד הרצונות זה שהוא לא ירצה שיהיה לו רצון. מחויב שיהיה לו רצונות. זה עוד חייב. בעיקרון, אמרנו, בן אדם כדי לסבול ממשהו, הוא צריך... לא לרצות. לא לרצות אותו. כדי לא לרצות אותו, הוא צריך להיות מסוגל לדמיין את ההיפוך שלו. כדי להיות מסוגל לדמיין את ההיפוך שלו, הוא צריך לחשוב שלא מחויב שזה יהיה לו. עד כאן זה הגיוני. כדי לסבול מכך שיש לך רצונות, אתה צריך לחשוב שאולי אתה יכול להיפטר מהם. אם תגיד שאתה לא יכול להיפטר מהם, ותהיה בטוח שאתה לא יכול להיפטר, לא תסבול מהם, כי לא תרצה לשנות, ואז לא תסבול מהם. זה הגיוני. נפיר. עכשיו, למה זה לא נכון? מלא אנשים אומרים, הבנתי שתמיד יהיה לי רצון, ואף על פי כן רע לי בחיים. ומאוד רע להם בחיים. בוא נחדד את זה במילים אחרות. בן אדם אומר, לא, באתי להגיד מאוד רע להם בחיים, הכוונה זה לא שהם רק סובלים מזה שהם לא אוכלים, הם סובלים מזה שיש להם רצון. הוא הבין שתמיד יהיה לו רצון, והוא עדיין סובל מזה שתמיד יש לו רצון. איך זה יכול להיות? אבל הוא הבין שתמיד יהיה לו רצון, אז למה הוא סובל מזה? באנלוגיה, בן אדם אומר, הבנתי שאף פעם לא תהיה לי תשובה, אז איך זה שהוא ממשיך לשאול שאלות? הוא לא הבין את זה באמת. הבין את זה באמת. הבין, הבין. אם הוא הבין את זה באמת, תעצור, תעצור, מה הוא לא הבין? אתה אומר, הוא לא הבין, הוא מבין בהיגיון שלו 100% בטוח, לא משנה מה אני אשאל, תמיד תהיה לי איזה תשובה נמצא, תמיד תהיה לי אפשר, עזוב זה שהוא ממשיך לשאול. אם בן אדם מבין, זה כמו שהוא תמיד אמר, כן, אין שאלה, אין תשובה, אוקיי, זה לא נכון, כאילו הוא אמר, אם אין תשובה, אז אין שאלה, אבל הסברתי 1,000 פעמים, אם אין תשובה, זה אומר שאתה תקוע בבעיה רצינית, זה לא אומר שאין שאלה. כי אנשים עושים את הדילוג, אומרים, אם מחויב שתמיד יהיה לי רע, אז אמור לא להיות לי רע. לא, לא. זה לא זה. למה? מסיבה פשוטה. אתם מבינים את השאלה? לא. מה הפספוס? בן אדם אומר, מה אני מפספס? הבנתי שתמיד יהיה לי רע. אז למה? שתמיד יהיה שאלה. הנה, הבנת שתמיד יהיה לך רע, באמת. באמת הבנת שתמיד יהיה לך רע. אז תמיד, אז לא, אז עכשיו גם רע לך, וגם עכשיו רע לך מזה שתמיד רע לך. כן. לא, עכשיו עוד יותר רע לך. כי עכשיו גם רע לך מזה שאתה לא אוכל, וגם רע לך מזה שאתה יודע שתמיד יהיה לך רע. מצד אחד, זה לא כל כך אחות, כי אם הבנת באמת שלך רע כל הזמן, זה אומר שאין אפשרות שלך טוב, זה אומר שגם אין לך שום משהו בדמיון שלך טוב, זה אומר שלא רע לך באמת. בואו... ההתנגדות אבל, כאילו, יש פחות התנגדות, אם אתה מבין שתמיד יש רצון. יש יותר התנגדות. אבל אתה לא יכול לעשות כלום. מהיבט מסוים. אז למה יש פחות התנגדות? שלא תהיה התנגדות בכלל. אבל אם אתה מבין שאתה... תמיד יהיה כאן שולחן, אז יש טעם להילחם בו? אני מסכים איתך. מה שאני אבל אומר, שברמה עובדתית,
ברמה העובדתית, גם בן אדם שמבין שתמיד יהיה לו רצון, גם הוא לא חווה רוגע נפשי מזה שתמיד יש לו רצון. בן אדם שיודע שהוא תמיד יהיה בכלא, הוא לא עדיין, הוא לא רגוע מזה שהוא בכלא. קודם כל, עובדתית, קודם אמרנו משהו, בוא נבדוק אם הוא נכון או לא נכון. לא אמרתי שום דבר, אני בודק אם הוא נכון או לא נכון. בא בן אדם, ראה לו בחיים. למה ראה לי בחיים? כי הבנתי שתמיד יהיה לי רע. אמרו לו, כן, אם הבנתי שתמיד יהיה לך רע, אז למה ראה לך מזה? אם הבנת שתמיד יהיה לך רע. אז לא הבנת מספיק. לא, כי אם תמיד הבנת שיהיה לך רע, אז אתה לא יכול להיות שאתה חושב שלא יהיה לך רע. אז לא יכול להיות שרע לך מזה שאתה מתקטר. אבל עובדה שזה, אבל עובדה שבפועל, אז אתה אומר לא הבנת מספיק. לא הבנת מספיק. גם אני אומר את זה, אבל עכשיו השאלה היא מה הוא לא הבין מספיק. אוקיי. מה, איזה, איפה? מה, דלתא? כן, לא, מה הוא פספס? איפה הוא פספס? מה הוא פספס? אומר, הבנתי שתמיד תהיה שאלה. אז איך זה שאתה עדיין ממשיך לחפש תשובות? הוא אומר, הבנתי שאני אף פעם לא אגיע למילוי רצון, אז איך זה שאני עדיין מנסה למלא את הרצון? כן. הוא עדיין חושב. מה הוא פספס בסיפור? עכשיו בעיגר אני מפספס את מה שאתה מפספס. כן, כן. אם היה יודע מה מפספס, אז הוא לא מפספס את זה, זה לא היה פספס. אז אני אסביר לכם מה מפספס. לא, אבל בואו תחשבו בעיגר, אני מסביר וסברתי אותם. תבינו, בן אדם שאומר תמיד יהיה לי רע, זה כמו בן אדם שאומר, הבנתי שתמיד תהיה שאלה. או הבנתי שאני אף פעם לא אמצא תשובה. או הבנתי שאני אף פעם לא אהיה מאושר בשלמות. אבל כל הדברים האלה לא באמת מוציאים אותך לחופשי. זה לא באמת מוציא אותך לחופשי, נכון? זה אפילו מצד אחד, מצד אחד נכון, זה גורם לך להיכנע, מצד שני, אבל זה גם גורם לך להיות, לרתוח עוד יותר. עכשיו אתה עוד יותר עצבני. עכשיו, מה זאת אומרת? פעם שאכלתי, חשבתי שאולי אני אסבע, עכשיו אני יודע שאני אף פעם לא אסבע, זה עוד גם עובד. כמו נגיד בן אדם שעובד, הולך בבוקר לעבוד, שאם הוא בבוקר היה, אם בבוקר הוא הלך להלוויה, ואחר כך הוא הולך לעבוד, אין לו חשק לעבוד. למה אין לו חשק לעבוד? כמו בכל מקרה אני אמור, שבא לעבוד. זאת אומרת שכדי לעבוד, וליהנות בעבודה, אתה צריך לשכוח את זה שאתה הולך למות. צריך להתכחש לכך שאתה הולך למות. כי אם אתה כבר יודע שבראש אתה הולך למות, אז אני אומר, משמע לך, בכל מקרה אני בסוף, מה אתה משנה? ויש גם את הפוקס הזה, שגם ככה אתה הולך למות. אז מה זה משנה מה אתה עושה? אז תמשיך לעבוד. כאן נכון, נכון, אבל זה לא שלם, זה לא שלם. זאת אומרת, באתי להגיד, שבן אדם שיודע שהוא אף פעם לא יהיה מאושר, זה לא הופך אותו להיות מאושר. משהו מתפספס לו בסיפור. בוא נחדד עוד פעם, בן אדם מבין שאף פעם הוא לא ימצא תשובה, ועדיין הוא ממשיך לשאול שאלות. למה? אז הסברתי הרבה פעמים ואני אסביר עוד פעם. יש אין תשובה ויש אין שאלה. זה שני דברים שונים. זה הכי רע וזה הכי גם טוב, גם רע וגם שווה. תקשיבו טוב טוב. יש... חשבתי, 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 הגעתי למסקנה שתמיד תהיה לי שאלה. חשבתי, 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 הגעתי למסקנה שתמיד יהיה בכל דבר חיסרון. כל דבר זה יהיה חיסרון. חשבתי, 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 הבנתי שתמיד אני ארצה משהו. כל המחשבות האלה הן לא באמת מחויבות. למה? כי יש להם הפך. יש מצב שבו בכלל אין שאלה. יש מצב שבו בכלל אין שום שאלה. זה לא מצב שאין לך תשובה, זה מצב שבכלל אין שאלה, זה משהו אחר. אין תשובה ואין שאלה, זה שני דברים אחרים. לאין שאלה לא מגיעים מזה שאין תשובה. לא מגיעים. אם אתה הבנת שאין תשובה, זה לא מוביל אותך לזה שאין שאלה. לא מוביל. זה נחמד אם זה, זה כאילו זה קידם אותך, כי כבר לא, כי לא תמשיך לחפש תשובה, אבל יש עוד משהו שצריך לקפוץ כדי להגיע למקום שלהם, שלהם שאלה. זאת אומרת, זה שבן אדם מבין, תמיד אני ארצה משהו, זה לא גורם לו להרגיש שלם איזה שהוא רוצה, כי הוא אומר, אולי אני יכול לרצות בכלל. ויש אופציה כזאת. למה? כי מחויב שאני תמיד ארצה משהו כל זמן שאני קיים, אבל לא מחויב שאני אהיה קיים, אז אולי יש דרך מילות מהקיום. לכן, גם אם בן אדם בטוח ב-100%, ודרך אגב, כל מה שאני אומר עכשיו, כבר כתבתי על זה מאמר באתר. ומי שלא יודע את זה, או שהוא לא קרא, או שהוא לא זוכר, או שהוא לא הבין, או שגם לגמרי. או שהוא לא, או שהוא לא רוצה להשתחצן. למה יכול להיות? יש עוד הרבה לו. יש עוד הרבה אופציות למעלה. כן, אבל למה כן, יש פחות אופציות. טוב, למרות שזה אותו דבר, אופציות ללא, זה אופציות להיפוך שלכם. הנושא פשוט. בן אדם
שמבין, בן אדם אומר, הבנתי ב-100% שתמיד אני ארצה משהו. זה לא נכון, זה שקר. אתה לא יכול להיות בטוח ב-100% שתמיד תרצה משהו, כי כדי להיות, תמיד לרצות משהו, אתה תמיד צריך להיות קיים. אתה יכול להגיד, אם אני קיים, אני ארצה משהו. אבל זה לא מרגיע אותך, כי אתה אומר, כן, וואלה, באמת, אז אולי אני יכול לא להיות קיים. כי לא מחויב שתהיה קיים. עכשיו, ההבנה של האדם שלא מחויב שהוא יהיה קיים, היא זו שגורמת לכך שהוא לא יהיה בטוח שהוא תמיד ירצה משהו. הוא אומר, ואולי אני לא יקר ולא רוצה שום דבר. מה הבנת? אם בן אדם לא מחויב שהוא יהיה קיים, אז תמיד יהיה לא רצה. נכון. אבל אם... ואז הוא יגיד שהוא תמיד רוצה. נכון. אבל זה לא מחויב, כי הוא יכול גם לא להיות קיים. ולכן, זה שהוא מבין שהוא תמיד ירצה... זה לא עושה אותו מאושר, כי הוא עכשיו רוצה... עוד פנימה, אני לא מבין מה זאת אומרת מחויב. כל העניין הזה של המחויב הוא בכלל אחרי העניין. אז מה הטעם של המחויב הזה בכלל? נכון, לכן זה לא מחויב. כל מה שבאתי להגיד, בן אדם אומר, מחויב שתמיד אני ארצה משהו. נכון, אם אתה קיים. וזה עצמו לא מחויב, לכן לא מחויב שתמיד ארצה משהו. לא, אני אומר כל הקטע הזה, אני אמרת, אבל... כל השאלה הזאת, תשתמר, מה מחויב? זה שוב, גם נניח בהוויה, נקרא זה הוויה נניח, גם היא לא מחויבת. היא גם לא מחויבת, היא גם לא אפשרית. לא זה ולא זה, אז מה... מה שאני בא להגיד... את זה שיש מחויב, זה מה ששני. אני מבין. מה שאני אומר, זה שבן אדם, גם בן אדם שמבין שתמיד ירצה משהו, זה לא מרגיע אותו מזה שהוא תמיד רוצה משהו, כי יש את האופציה שהוא לא ירצה, איך יכול להיות שהוא לא ירצה? וזה שהוא לא יהיה קיים, לדוגמה. זה הרעיון. עכשיו, או במילים אחרות, בן אדם שמבין שאף פעם לא תהיה תשובה, הוא עדיין ממשיך לשאול שאלות, כי בתוך תוכו הוא מבין שיכול להיות... כי בתוך תוכו הוא מבין שיכול להיות שאני אגיע למצב שאין לי בכלל שאלה. אין שאלה, זה שמלכתחילה אין לך שאלה, זה לא שאין תשובה, זה שאין לך שאלה בכלל. כן, אבל אם אין תשובה באופן מוחלט, זה לא שגם אין שאלה. לא מסכים לך. אין תשובה באופן מוחלט, זה אומר שאין תשובה באופן מוחלט. אין שאלה באופן מוחלט, זה אומר שאין שאלה, זה שני דברים שונים. אתה לא מבין שנגיד אין תשובה פה, שיש שאלה בלי תשובה. אתה שואל שאלה. תקשיב, בוא אני אעשה לך את זה בראש בהיגיון, בהיגיון. כל דבר שקיים יש בו חיסרון. למה? כי יש משהו שהוא לא, נכון? יש לנו אין סוף מקום, אין סוף זמן, לא משנה מה תיקח מתוכם, תמיד יהיה לך חיסרון, למה? כי כל דבר הוא לא שאר הדברים. יפה, מסקנה, תמיד יהיה לי חיסרון בחיים. אבל זה תלוי רק בכך שיש לך את השכל שלך, שאומר לך שדבר מפוכו זה לא איך... לא, נכון, בסדר. כי בן אדם אומר, הבנתי שלא משנה לאיפה אני אלך, לא משנה מה אני אעשה, לא משנה מה יהיה לי, תמיד יהיה לי איזה חיסרון. תביא לי לך אותו דבר, אבל בזמן במקום אחר, זה עדיין חיסרון. נכון, אז בן אדם אומר, הבנתי שתמיד יהיה לי חיסרון.